העולם הערבי מקבל את, חלקו מקבל את המופע של נתניהו ושל טראמפ באהבה גדולה, הייתי אומר. נשתנו את הסעודים פה. רוב העולם הערבי, שלפחות קרוב אלינו, מקבל את הכניסה של ארצות הברית בשמחה. אנחנו זוכרים את משהו, את ההתנהלות של אובמה, בעיקר עם מצרים ומדינות אחרות. זאת אומרת, הזניחה, היציאה של ארצות הברית החוצה, היא חלק מהטוב ובואו שאנחנו נמצאים בתוכו. ולכן, עצם הנוכחות האמריקאית כיום, יש לה גורם ממתן. השאלה בהבנה שלי, כשאנחנו יושבים פה, אנחנו צריכים להתבונן לעתיד. זאת אומרת, ההיסטוריה היא בסדר, מה עושים הלאה? האם השאלות שלנו הן צריכות להיות כאלה? אחת, על פי סדר, אולי לא חשיבות, אבל טריטוריאלי והקרבה. מה יקרה עם איראן בסוריה? האם המהלך הזה יתרום לנו? להבנתי, כן. מדינת ישראל, בהבנה שלי. טוב, ביד אחת פרסומים... מפציצים, ביד שנייה נכנסים להם לתוך החדרים הכי אינטימיים. כן. האיראנים מבינים שהם בבעיה? לא, אבל מעבר לא, לזה יש... אוקיי. לא, לא, אתה צודק, אבל יש פה מעבר לזה כמה אבני דרך. כן. השישי לחודש בלבנון, ה-12 לחודש, הסכם הגרעין, נכון. על פי פרסומים זרים, עם אותה מדינה אלומה באמת תוקפת בסוריה, סביר להניח שאותה מדינה תמשיך לעשות את זה ולצמצם את ה... את הנוכחות האיראנית בסוריה, וזה טוב. השאלה היותר קריטית זה מה ניתן לעשות מכאן הלאה אל מול איראן שתתגרן או בתהליך של התגרענות. בהבנה שלי, המהלך הזה לא יביא, כמו שאמרתי לפני כן, לא יביא לביטול כולל של ההסכם בגלל הלינקג' שעשיתי לפני כן. לא, אני חושב שיש הבנה כוללת וכללית, כולל השרה שקד שישבה פה, לא מבטלים את ההסכם.